ערב טוב, אנחנו נפגשים כמו מדי יום שלישי ב-10 בערב עם גולדי ואהבה. אני מחכה רגע כדי לראות שאנחנו באמת באוויר ותוך כדי אני מתחילה לדבר על הימים מאתגרים שכל המדינה שלנו, כל האזרחים שלה, לא משנה באיזו נקודה בעולם הם נמצאים, כולם חווים את זה בקושי מאתגר מאוד. ומה שמיוחד בימים האלה זה להבין איך הגענו למצב הזה ולמה המצב הזה נכנס לחיים שלנו, לחיים של כולנו, של המדינה, של כל האזרחים שלה, ולא משנה באיזה צד האזרחים נמצאים. ההבנה שמתקבלת יותר ויותר, היא מתקבלת למעשה מהשטח. תסתכלו איך העם התאחד מול האתגר שעומד בפני כולנו, האתגר של האויב החיצוני המשותף לכולם, העם שלנו שבמשך כל ההיסטוריה שלו, עם יד על הלב, היה כל כך מפולג וכל כך מחולק למחנות ואפילו בתוך המשפחות היו ריבים ואנשים היו מנתקים קשר ולא היו מדברים אחד עם השני, בין האחים, בין ההורים לילדים, בין בני זוג, וכמובן שימין ושמאל. כמובן שלפי המוצא היו גם אשכנזים וגם מזרחים וגם הספרדים לא ממש מצאו את המקום, לא עם אלה ולא עם אלה, למרות שהם לא היו לא עם אלה ולא עם אלה. והגברים, הנשים, הדתיים, החילוניים, כמה חלוקות אפשר להביא לעם אחד, במדינה אחת, עשירים ועניים, והמימד הביניים שהוא בשנים האחרונות יורד יותר ויותר, מתקרב לעוני מאשר, אבל זה לא הזמן עכשיו לדבר על החלוקה. כי כל החלוקה, כל הפילוג הזה הסתיימו ברגע שמצאנו את עצמנו בחזית אחת משותפת. ובחלק הגדול אנחנו מבינים היום שיש עם ישראל שהוא לא רק יהודים. יש לנו המון אוכלוסיות נוספות שהן שורשיות פה, כמו ערבים, גם מוסלמים וגם נוצרים שהם יהודים, גם בדואים, גם צ'רקסים ועוד חלקים לא קטנים. ובשנים האחרונות אנחנו הוספנו גם פיליפינים, שהם עדיין לא כולם ישראלים, אבל חלק לא קטן מהם הפך חלק בלתי נפרד של המדינה שלנו. יש לנו המון אפריקאים ממדינות שונות שחלקם קיבלו זכות שהייה במדינה שלנו, וכולנו היום נמצאים בחזית משותפת ויש לנו אויב אחד. ופה מצאנו הזדמנות להתאחד כדי
לתת מענה לאותו אויב שהגיע כדי לאחד אותנו, לסיים עם הפילוג בעם שלנו, פילוג בין אלפי שנים. ערב טוב שקט קובי. אז כשאנחנו מגיעים למצב שאנחנו מחפשים כוח חיצוני, כוח קשה, שבאמת מביא אותנו למצב ממש קשה, כשאנחנו בלית ברירה נאלצים להתאחד, נשאלת השאלה, איך לא יכולנו לעשות את זה לבד? איך לא הבנו שאם אנחנו מפולגים ואם אנחנו רבים בתוך עצמנו ולא מבינים שכל אחד מאיתנו הוא חלק בלתי נפרד מהמשפחה, בלתי נפרד מהעם, בלתי נפרד מהמדינה, לכולנו יש זכויות שוות. אנחנו במאה ה-21, אנחנו נחשבים במשחקי ספורט כמדינה אירופאית, בתחרויות אירוויזיון אנחנו משתתפים כמדינה אירופאית, ויש מדינות אירופאיות ברמות שונות, אבל מבחינה טכנולוגית, מבחינה שכלית, אנחנו נמצאים בין המתקדמות באירופה, בעולם. ויחד עם זאת, יש לנו עדיין צורך ביד חיצונית שתיקח אותנו, תיתן לנו בוקס, תיתן לנו אגרוף, תיתן לנו סתירה, תכאיב לנו, תשפריץ את הדם שלנו, כדי שאנחנו נדע שאנחנו יכולים להתאחד, שאנחנו יכולים לחיות ביחד ולצאת ביחד לדרך משותפת, יד ביד, כתף אל כתף, כדי לנצח במצב המאתגר, המצב הקשה שהמדינה שלנו נמצאת. אז אני רוצה בנוסף לזה לשתף אתכם בסיפור האישי שלי. לפני יותר מ5 שנים אני התחלתי לשדר בערוץ שאז היה קיים, שליחת אהבה למזרח התיכון. במשך שנים אנחנו שידרנו פעמיים ביום, 10 בבוקר ו10 בערב. מאז ההרגל הזה נשאר אצלי, ב10 בערב אני משדרת כל שבוע ביום שלישי. אז כששידרנו אהבה למזרח התיכון, לכל השכנים שלנו, לכל המדינות שביניהן רובן היו נחשבות לעוינות. לאט ובטוח אנחנו חתמנו הסכמי שלום עם מספר מדינות מוסלמיות, שכמה שנים אחורה קשה היה להאמין שזה אפשרי. זה התאפשר. אנחנו קיבלנו הערכה, התקבלנו גם במדינות שלא ראו אותנו כשותפים אופציונליים, כחברים במובן מסוים שאפשר לחיות איתנו בשלום. אנחנו הוכחנו את זה בעצם העובדה שפעמיים ביום, כל יום, אם זה היה יום הזיכרון, אם זה היה חג, אם היה יום כיפור או יום עצמאות, לא משנה באיזה יום, פעמיים ביום
אפילו לכמה דקות אנחנו שידרנו אהבה. זה הביא תוצאות. בנוסף לזה, בואו נביט רגע על ההיסטוריה שלנו. משה הסתובב עם עם ישראל 40 שנה במדבר. כולנו יודעים למה. 40 שנה הצטרכו אז כדי לשנות את המנטליות של האנשים. העבדים שהיו דורי דורות במדינה אחרת, היו צריכים לבוא למדינה שלהם שהם כבר לא עבדים. והדור של העבדים לא היה יכול להיכנס למדינה שלהם כמו שהוא היה במדינה זרה. וכאן יש לנו עסק נכון להיום עם אנשים שהמנטליות שלהם ממש רחוקה משלנו. וכן, לפני 2000 שנה היה צורך ב-40 שנה. היום הזמן הרבה יותר מואץ. תחשבו רגע שאם אנחנו נתאחד, כשאנחנו נתאחד, וכולנו יחד נשלח אהבה אחד לשני, ונשלח אור ללבבות ונשמות שמאתגרות אותנו, שנותנות לנו את אותו, מביאות לנו את אותו כאב, לעתים בלתי נסבל ובלתי מוסבר. אבל מצד שני, אני מזמינה אותנו, את כולנו, לראות את הצד השני של המטבע. מאוד קשה בימים האלה לחשוב על זה, לדבר על זה ולהקשיב לזה. אני מבינה את זה לגמרי. הצד השני של המטבע הזה הוא המחיר שאנחנו משלמים על האחדות של העם שלנו. אנחנו מתאמנים עכשיו באיסוף ציוד, באיסוף כספים, בתמיכה, בפתיחת הבתים, פתיחת הלב למפונים מהדרום, למפונים מהצפון. היום אנחנו מתאמנים להיות אנשים עם לב פתוח, אנשים שנותנים אהבה שלהם ללא תנאי. אף אחד לא יגיד לנו גיבור, אף אחד לא ייתן לנו צל"ש. אנחנו עושים את זה כי אנחנו מרגישים את זה. כל אחד מה שהוא יכול, איך שהוא יכול, תומך ועוזר ונותן את גרגיר שלו למצב המשותף, כדי שהמדינה שלנו תמשיך להיות חזקה, כדי שהכוחות שלנו, של החיילים שלנו, יהיו יותר עוצמתיים וכולם ימשיכו להחזיק מעמד בתנאים שלא הכרנו קודם. פשע מלחמה שהתרחש בשבוע האחרון, הוא ייכנס להיסטוריה. הוא ייכנס להיסטוריה, והעם שלנו יצא עם זיכרון קולקטיבי של ניצחון, של עם שמתמודד בזכות האחדות שלו, בזכות ביחד, כשאנחנו יודעים לקחת את הכוח המשותף שלנו, לייחד אותו ולשלוח אהבה לכל אחד מאיתנו. נתחיל בשליחת אהבה אחד לשני בתוך העם שלנו. כולנו באחדותנו. על רקע הבהיר לא תמיד רואים טוב. אז זה בדיוק הדבר שאני מזמינה את כולנו להתחבר לשנייה אל הלב, לקחת נשימה עמוקה, למצוא
את הלב שלנו, למצוא בו את האהבה. הלב יכול להיות גם פצוע וגם כואב, אבל עדיין בכל לב יש את האהבה. את האהבה הזו אני מזמינה אתכם להעצים, לתת לה את הכוח לגדול, לגדול עד כדי כך שהיא מתחילה להקרין החוצה לכל אדם הכי קרוב, כל מי שנמצא לידכם, כדי שאנשים ירגישו שאתם איתם, שאתם תומכים, שאתם אוהבים. ולא משנה אם רבתם לפני זה, לא משנה אם ניתקתם קשר, אם לא דיברתם, אם יש איזשהו כעס, זה לא הזמן עכשיו. אחר כך מגיעים להידברות, אחר כך מבררים את הכל. עכשיו הזמן לאהבה, לשלוח את האהבה לכל אחד מתוך המלאות של עצמנו, מתוך החיבור של עצמנו לאהבה שיש לנו לכולנו בלב. ולהתחבר לאהבה אחד של השני, וברגע שכל אחד מאיתנו מוסיף לתדר האהבה הזה, הוא גדל וממלא בהדרגה את הבתים שלנו, את היישובים שלנו, את כל המדינה שלנו. ואנחנו ממשיכים לערב את האנשים בשליחת האהבה. וברגע שיש יותר שותפים, יש יותר אהבה, התדר מתחזק ומתעצם עוד יותר. ומהמדינה שלנו הוא מתחיל להקרין החוצה. ואנחנו מגיעים לאותם אנשים שזקוקים לנו מחוץ למדינה. אנחנו תומכים בהם, שולחים להם את הגל האנרגטי הזה שעוטף אותם ומגן עליהם, מגן עליהם מפני האתגר שהם עומדים בפניו. מחזקים אותם, מחזקים את האהבה שלהם בלב. ובאותה הזדמנות אנחנו שולחים אור ללבבות האטומים של האנשים שלא הבינו שהכאב זה דרך לחלשים, לאנשים שלא יודעים לדבר. היי אורית. מי שלא יודע לתקשר, מי שלא מבין שיש למילה כוח, הוא משתמש בכוח הפיזי. וברגע שאנחנו שולחים לאנשים האלה אור, אנחנו מגדילים את האור אצלם ומרככים אותם. אנחנו מדליקים בתוך הלבבות שלהם את האנושיות שהם אולי עד היום לא ממש פגשו. אנחנו עוזרים לנו בשליחת האהבה, בשליחת האור לכל לב, לכל נשמה, בהעצמה של התדר של האהבה, בהעצמת האור על פני כדור הארץ כולו, ובאזור הספציפי שלנו, באזורים המדממים של המדינה שלנו, באזורים שזקוקים כל כך לכל אחד מאיתנו, לשליחת האנרגיה הזו, אנרגיה של רכות, אנרגיה של אהבה,
ואור. וזה לא רק סלוגנים ולא רק מילים. תנשימו עמוק. תנשימו אל הלב, תניחו את הידיים על הלב, תנשימו אל הלב ותדמיינו את המדינה שלנו עטופה ומוגנת, וכל האזרחים שלה, גם אלה שנמצאים מחוץ לגבולות, גם אלה שהכי זקוקים לנו היום, הם גם עטופים, הם גם מוגנים, והם יודעים שאנחנו מחכים להם, אבל לא משלבים ידיים. אנחנו נחזיר אותם שלמים הביתה. נשלח להם את הידיעה הזו, את הביטחון הזה, כדי לחזק אותם. ונשלח את האור וריחוך למי שמחזיק בהם. עוד נשימה. רכות, ריפוי. הכל אפשרי. הכל אפשרי ברגע שאנחנו ביחד מאחדים את הכוחות שלנו. ברגע שאנחנו ביחד עושים את החלק הקטן של כל אחד מאיתנו ושולחים את האנרגיה בכוונה לרפא, בכוונה לעטוף ולהגן, זה קורה. מי שרואה עכשיו, מי שיראה אחר כך, הזמן הקוסמי הוא לא לינארי. בכל זמן שאתם נחשפים ללייב הזה, הוא הזמן הנכון. אתם מוזמנים להצטרף לתדר הזה ולחזק אותו, להעצים אותו ולשלוח את העוצמה של רכות, אהבה ואור סביבכם כמה שיותר רחוק. בואו נתאמן על האחדות הזו, בואו נרגיש את התחושה בגוף שלנו כשאנחנו מאוחדים, כשאנחנו ביחד. תזכרו איך זה מרגיש בגוף, ובכל הזדמנות שאתם פוגשים מילים של תדרים של העבר, של פילוג ושל הפרדה, תזכרו איך החוויה הזו של ביחד נעימה, עוצמתית, וכמה דברים אנחנו יכולים לעשות ובאיזה אתגרים אנחנו יכולים לעמוד. נגדיל ונשלח תדר של אהבה ואחדות. ואת התחושה הזו בגוף, כי כל אחד מאיתנו מרגיש אותה, תשמרו ותמשיכו בלי מריבות, בלי ויכוחים, למטרה משותפת, שהמדינה שלנו תמשיך בדרך שלה, תגיע לשלום פנימי של כל אחד מאיתנו, וזה ייצור לנו את השלום עם השכן ועם השכנים. בתוך כל תא קטן משפחתי
מתוך כל אדם זה יגדל ויתפתח החוצה, כמו שעשינו עכשיו עם התדר של האהבה. כששלחנו לאט לאט כל אחד מעצמו, ככה זה עובד. אז תמשיכו לפתח את התדר האהבה שלכם האישי ולשלוח אותו, לשתף בו עוד אנשים. וככה אנחנו נגיע לגן עדן עלי אדמות. ואנחנו לא נצטרך לחכות 40 שנה ולהסתובב סביב עצמנו במדבר כדי לשנות את המנטליות. אנחנו כבר יצאנו לדרך. אתם מוזמנים להמשיך בכיוון הזה ולשלוח אהבה שאתם מפתחים בתוך תוככם. תמשיכו גם היום, גם מחר, בכל יום, עד שזה ייכנס להרגל כמו התעמלות בוקר, כמו צחצוח שיניים, כמו רובכם שותים כוס קפה על הבוקר. אז חלק, לפני שאתם שותים כוס קפה, תתחברו אל הלב. חלק מההרגל להגדיל את האהבה ולשלוח אותה החוצה סביבכם כמה שיותר רחוק. שיהיה לכם ערב מלא אהבה, לילה עטוף אהבה, תעטפו את עצמכם באהבה, תעטפו את הבית שלכם באהבה, ושיהיו לכם חלומות של אהבה. ואנחנו נמשיך להיפגש כל יום שלישי ב-10. בשורות טובות. ביי.